כי אם על הדף מתפוצץ, כגייזר שוצף משפריץ כל שעה, ללא הגנה וללא התראה, כסופה אדירה שאותי מעיפה, מרקים רעמים כל שורה ושורה, טפטופים חזקים שהופכים למבול, יוצרים שיטפונות בנקיקי זיכרונות. כמעט כל שורה אותי מפקירה, לבד בצריח אותי מותירה. לרגע אחד בין אביב ובין סתיו, מחלחל בי החשש מבור השרב.